גלגל החיים מטלטל אותנו. פעם ראשונה שהגענו ראשונים לתפילה, נספיק גם לומר קורבנות. נראה לי שאיחרנו קצת. הם ב-18, אני לא מאמין, הרב שראל יהרוג אותי. הוא דיבר איתי גם שבוע שעבר. מה בדיוק הוא אמר? עוד פעם אחת, ואתה עף מהישיבה. אז בוא נלך לחפש מניין אחר. יש לי רעיון, בוא נלך לחפש מניין אחר. אז בוא נעיף מבט קטן, בסדר? איפה יש מניין אחר? איפה יש מניין אחר? איפה יש מניין אחר? או-הו, המרכזי. יש שם מניין מהיר גם ב9. לא שכחת משהו? לא שכחתי כלום. שכחת את התפילין. טוב, בוא ניקח אותה ונלך למרכזי. מה הבעיה? 3 שניות והיינו פה. אני לא רוצה שהרב יראה אותי מוציא אותם. הוא יגלה שאיחרתי. מה יש לך? בלגלנו את הבית מדרש לחודש אדר, הוא לא ישים לב. בוא אחריי.